היי בנות, היום אנחנו נלמד איך לעשות לק מים גל במיוחד עם הפתעה מנצנצת בסוף. נתחיל בכך שנמרח לק לבן על ציפורן מפלסטיק או ציפורן טבעית. ואנחנו בחרנו בציפורן מפלסטיק שהדבקנו אותה על שיפוד, אפשר גם על קיסם ועל עיפרון. העיקר שזה יהיה דק. הנה. את הציפורן אנחנו מורחות בלק לבן של אנדריאו מספר 3. לק לבן של אנדריאו מספר 3. ואנחנו גם נצטרך לקחת מלק שיק בצבע בורדו מספר 268. וגם ניקח לק של אב קוסמטיקס צבע בורדו שהוא מספר 24, וגם לק של אב קוסמטיקס מספר 18, והוא יותר סגול. בהיר יותר. אוקיי. אנחנו נשים את הציפורן בצד כרגע, ונתחיל עם הלק, ונתחיל לפתוח את הלקים. אנחנו נתחיל עם הלק הבורדו של שיק מספר 268. אוקיי, אנחנו מטפטפות טיפה גדולה לתוך המים. יופי. בשביל שזה יתרחב יותר, צריך לנער את זה. אם זה לא מתרחב, לא כל כך נורא, נמשיך לעשות. אנחנו שמות עכשיו טיפה של הלק מהב קוסמטיקס מספר 24, ועוד לק של אב קוסמטיקס מספר 18. הנה איך שאתם רואות, כך צריך לעשות. ככה מטפטפים, ובינתיים אני אראה לכם את הדוגמה שלנו שהכנו, ואנחנו חשבנו על תות בננה. זה צהוב וורוד שיצא לנו פשוט שילוב של כל מיני צבעים. הנה כאן רואים את הלבן, את הנצנצים. אוקיי? עכשיו נחזור ללק. לא חייב לעשות גם צבעים סגולים, ולא חייב להיות בדיוק בעיגול. אפשר גם ליד העיגול, לא נורא אם זה יצא ככה טפטוף. עדיין בסוף אנחנו לוקחות את הקיסם נקי. צריך קיסם נקי. עם דוקורן כזה. שרואה. ופשוט אנחנו עושות על המים ככה ציורים כאלה, מותחות קווים, וזה יוצא מין ציורים מהממים. הנה זה כבר יתרחב לנו. אנחנו ככה נעשה עד שזה יקטן ויקטן לאט לאט. פשוט יצא לנו לק סגול, בורדו ובורדו יותר כמין שחור כזה. יפה. מי שרוצה לעשות צבעים אחרים, זה יכול מזמנת לשלוח אלינו, ואנחנו מאוד נשמח לקבל את זה. יש לנו גם עוד מלא צבעים אחרים, כפי שאתם רואות, יש לנו גם פה ופה, פשוט מלא צבעים. אתם רואים זה כאילו עיגול בתוך עיגול, וזה ממש פסים יפים. אנחנו ממליצות להשתמש בצבעים שיש להם ביחד שיתוף פעולה של הצבעים, למשל כמו צהוב וירוק, או צהוב ואדום, או ורוד וכחול ותכלת, או סגול גם, זה ממש יפה. הבסיס של זה חייב להיות מים. אם זה אצטון זה לא יצא טוב, זה יימחק לכם. אוקיי, עכשיו אנחנו ניקח את הקיסם הזה ונעשה פשוט צורות. נמתח קווים.
חייב מהאמצע למתוח קווים, אחרת זה לא יצא טוב וזה לא יתפשט. אתם רואות איפה שהקווים האלה, אז כאילו כאן למשל דברים כאלה, איפה שהכי נראה לכם טוב, שם לטבול את הציפורן. אפשר גם לעשות קולולושה, חרבושה, הנה. כאן יש לנו דבר יפה עם מלא קטנים. Okay, אנחנו טובלות את הציפורן איפה שנראה לנו, ופשוט שמות את הפנימה, ומחכות שזה יתייבש טיפה עלק, ואנחנו מוציאות אותו בעזרת הקיסם, כי לק כשהוא מתייבש על המים, הוא נדבק לדברים, אז כפי שאתם רואים זה כבר נדבק לקיסם, נראה את הקיסם. תראו. Okay, עכשיו נעלה לאט לאט את הציפורן. וואי, איזה יפה יצא. זה הציפורן. אנחנו את ההפתעה תכננו לעשות לכם הפתעה מנצנצת. הפתעה מנצנצת שהיא תהיה במיוחד, לא נראה לי שכולם עושים את זה, אנחנו המצאנו את זה, יכול להיות שלא ראינו. אוקיי, אנחנו בחרנו נצנצים סגולים, כי אנחנו עושים לק על בסיס מים בצבע סגול, פשוט מפזרות מעל זה, מלמעלה. זהו. אז הנה הלק שלנו, ואפשר לקרב טיפה את זה למנורה שיראו את הפסים. הנה. אוקיי. אנחנו מאוד, היה לנו כיף להיות ביחד, ותהנו ותלמדו, ותעשו לייק. ביי.